פיתה, ג'ינג'י? פיתה? פיתה, פיתה. כן? אוקיי. אני מכירה אותה באופן. כן. אוי, כמה אהבה. טוב, בנות, שאלות. על כל מה שלמדנו. יש לי שאלה. כן. גב תחתון, עד עכשיו דיברנו בהקשר של עצים הזנב, ולא ראיתי שם התייחסות ב... איך תראו את המילה הזאת? רגשי. ברגשי. חכה, לא יודע. עצרנו את מספר 6. אתמול עצרנו ב-6, היום מתחילים ב-7. אתמול, בשיעור שעבר, כן. לא שמחרתי שראיתי. אז כן, נראה. אתמול ילדים, אתמול. אז תפתחו את הדפים. אתמול שהיינו פה. מפסתי את הדף, אני לא יודעת כמה. מספר 7. במיליון אחוז. נכון. מישהו רוצה להקריא מפה? אוקיי, הבנתי. מה? שוואלה, שבע זה בדיוק ה... וואלה. זה מה שאני זרה, זה מה שאתה טוב. סתם, אז כזה. אז אין שאלות נוספות? לא, כי אני יכולה להפריע את השאלה. מה רצית להציע? את ה... אני... מה אני חושבת על זה שאנשים... אני אגיד בלי שאני קראתי, אוקיי? כן, מצוין. אני רואה את המקום הזה של הגב תחתון, החיבור בין ה... חלק תחתון של הגוף, שהוא החיבור לקרקע, פרנסה, יציבות, טטטטטה, לחלק העליון, שהוא נפש, רוח וזה. והכאבים האלה מבטאים את הקונפליקט בין הרצון להתקרקע לרצון לעוף, ובין ה... זה לזה. הדי קרובה לנושא, כי כן, גב התחתון זה נושא כלכלי. זה או שהגיע הזמן להחליף עבודה ובן אדם מאסס ולא פוחד בגלל, כן, איך אני ארוויח, כמה אני ארוויח. או שקיצצו אותו בעבודה, או שהוא רוצה לבנות בית, ואומנם הוא תכנן הכל ויש לו הכל, אבל תמיד יש אבל, אולי הוא יצטרך יותר. בקיצור, כל עוד בן אדם מוטרד בנושא פרנסה, כל עוד הוא לא חי בהבנה, שזה לא תלוי בו בכלל. אוקיי. אני תמיד נזכרת איך אני השתחררתי לגמרי מכל הפחדים כלכליים. ולא שהשתחררתי מתלות כלכלי, וכל אחד צריך כסף. כן. כסף זה כלי. אבל פחדים בנושא הזה, זה כשאני נולדתי, ההורים שלי שם בברית המועצות, פתחו חשבון חיסכון כזה, שכשאני אהיה בת 20, הסכום שם יהיה מספיק שהם יוכלו לקנות לי דירה. בבית המועצות היה משהו מטורף. זה כמו בקיבוץ לחסוך כספים. כן. זה אפילו יותר מזה. כן, זה... לא, אתה לא יודע. אז אם העבודה משמרות בכוונה לקחה משמרות לילה, היא רופאה, ואבא עבד כל מיני עבודות שחורות כאלו בצד, היה עושה לסטודנטים כל מיני סרטוטים וכו', בשביל לחסוך את הגרושים האלה, אני בקושי ראיתי אותם, הסבא וסבתא גידלו אותי, הם כל הזמן עבדו. ואז שאני חגגתי 20, זאת הייתה פרסטרויקה, ברית המועצות התפרקה, ותוך לילה אחד, מסכום הזה שהיה שם על החשבון, נשאר סכום שאפשר לקנות נעל אחד, זוג אי אפשר. 20 שנים של עבדות לכלום, לפח. ואני פשוט זוכרת את טרגדיה של אימא שלי, טרגדיה, זה היה כזה חוסר אונים, כי כל החיים. לא הבנתי לאן הכסף הלך. אינפלציה, זה לא סתם אינפלציה, זה פשוט לילה אחד, בלי להודיע לעם, הממשלה החליטה להכניס את הכסף המדיני החדש ליצור ולוטה של אוזבקיסטן במקום רובל, ואינפלציה ודרדרות, וזהו. ואף אחד לא הספיק לעשות שום דבר, כי זה קרה תוך לילה. אנשים רצו לקופות, אמרו להם, אין, סדרים. קרה לאבא שלי, מחר אוטו
מחיר של אוטו, ושעה אחרי זה הייתה נפילה, וזה כאילו נשאר לו... נכון, נכון. ומה קרה לך? מה קרה לי, אם אנחנו יכולים לתאר? מה קרה לך? ואני צחקתי, ואני אמרתי שזה נייר, הוא באמת לא שווה שום דבר, וזה שקר של שקרים, וכסף צריך להיות כמה שיש לך בכיס עליך. עכשיו, זה מה שיש לך. כבר אז ידעת את זה? כל השאר, כן, ככה למדתי. כל השאר אין לך. אני עשיתי עם יקום הסכם, שכמה שאני באמת צריכה, שיהיה לי. אם אין לי סימן שאני באמת צריכה את זה. כאילו, אני עובדת כמה שאני יכולה לעבוד וכמה שאני רוצה לעבוד. אז פשוט כשאני חושבת על כל מיני תכנון כספי לזה, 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 אז לא חושבת, אני רוצה את זה, ואז אני צריכה להתאמץ נורא בשביל להרוויח כסף. אני אומרת, אוקיי, כמה כסף יש לי? אוקיי, אז זה מתאים לי לרצות את זה. הפוך. הבעיה של העידן שלנו, שחינכו אותנו לרצות יותר... לתכנן ולחסוך. לא, לרצות יותר ממה שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו, ולסבול מזה שאנחנו לא יכולים להרצות את זה. לכן אנחנו גם לא מצליחים ליהנות, כי אנחנו כל כך סבלנו בשביל להרוויח, והנה כבר הגיע הזמן, נגיד, אנחנו קיבלנו את זה, אבל כבר אין לנו שום כוח, שום הנאה. וגם כל הזמן אנחנו בפחד שיחסר לנו, שיחסר לנו, שיחסר לנו. אבל אם נסתכל למשל על הדור קודם, אפילו פה בארץ. לא היה את זה. לא היה את זה. כן, הכל מזומן. וגם אישה הייתה קונה שמלה חדשה. אישה הייתה קונה שמלה חדשה. לפני 30-40 שנים. וואו. כן. עכשיו אנחנו הולכות לטפל בבעיות דיכאון. ואחר כך, אופס, דיכאון מגיע, כן, כלום בארנק. כל הנושא בכלל, אני משתגעת. לוקחים ילדים לבלות בקניון. זה מטורף. זה מטורף. זה דבר הכי גרוע שם. מה זה, איך היא יכולה להיות מכורה? את מבינה, נגיד, למה ילדים... זה בעיה. ילדים שלי לא מכורים, כי אין את האופציה הזאת. אתם רוצים בילוי? יוצאים לבילוי. בטבע, קניות זה לא בילוי, קניות כן. זה עונש, ככה לימדנו אותם, קניות זה עונש, זה עושים רק שאין ברירה. אבל גם כשאני לוקחת אותם לקניות, לסופר או משהו, זה לא עונש? אומרת להם מראש, מותר לבחור משהו אחד, קטן, וזה גם לא עושים עניין. אני לא לוקחת אותם לסופר. הם משגעים אותי. אפילו הדבר... לוקח לי כפול זמן הבילוי הזה. הבת שלי הגדולה אפילו שהיא צריכה בגדים ואני לוקחת אותה, אוקיי, עכשיו הולכים לראש פינה, צריך לקנות בגדים. שתי דקות היא מאבדת את זה. אמא, תבחרי לי מה שאת רוצה, היא יוצאת החוצה. מצוין. כי אנחנו בגלל זה איתם יושבות פה. מי שלא מחנך ילדים ככה לא יושב פה. אבל אין ספק שאנחנו פשוט נעשינו עבדים כאלו. של צרכנות, כי כל הציוויליזציה שלנו כרגע מתבססת על זה, ויותר מזה מכריחים אותנו. סתם דוגמה, פעם היה עט, ובתוך העט היה אפשר להחליף דיו, פלסטיק הזה, כן? היום אין. עכשיו אי אפשר, זהו, אז זורקים את העטים, נגמר, זורקים עט, אבל סליחה, זה נפט, תכלס. או שפעם היו קונים רהיטים, הרהיטים האלו היו מחזיקים דורי דורות לסבתא של הסבתא של הסבתא, היה שולחן, עומד עד עכשיו בבית. מקסימום מתקנים, זה המחזיק. עכשיו בכוונה כל מה שאנחנו קונים, אבל זה בכוונה, זה מתוכנת לזה שזה מתבלה. הכל חד פעמי. ממש ככה. עזבו את זה, עזבו את זה, כל המכונות כביסה, המקררים, זה. בואי נה, המקרר הראשון שקניתי שעליתי לארץ, קניתי אותו יד שנייה, והוא עבד עד לא מזמן. ואז ההורים של גיא החליטו שזה לא יכול להיות שאנחנו חיים במקרר כזה ישן, זה לא תקין העניין. קנו לנו מקרר חדש. החדש הזה הוא בן שנה וכלום, הוא כבר קקמייקה. שחבל על הזמן, אני אומרת, למה לקחו לי את הישן הטוב שלי? נכון. בקיצור, אחד מהדברים החשובים גם שצריך לחנך ילדים, סך הכל הילדים שלכם, זה מהנדסים בעתיד,
וזה כל מיני מדענים בעתיד, ואנשי עסקים. מדענים בעתיד. אבל זה באמת ככה. אבל זה באמת ככה. חכי שנייה, סליחה. אני שם מדברת על משהו מאוד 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 רציני. שאנחנו איכשהו מתפספסים את זה. למשל בברית המועצות, אני אומרת שהכל היה דבש, אבל היה בחינוך שלנו משהו בסיסי שלדעתי הוא היה מאוד נכון. מגיל אפס, היו שואלים ילד מי אתה רוצה להיות שתהיה גדול. יותר מזה, לא סתם היו שואלים, למשל בגן ילדים, מי אתה רוצה להיות? אני רוצה להיות טייס, תצייר. מי יש לך טייס? סבא. תלך לסבא, תשאל איך זה. סבא בא ומספר איך זה. ואותו דבר בבית הספר כל הזמן. ואז בגיל 3 ילד רוצה להיות מאלף עריות, בגיל 5 הוא רוצה להיות טייס, בגיל 11 הוא כבר יושב ומדפדף לו שם ספרים על כימיה, כי זה מה שמעניין אותו, והוא בודק את עצמו שם. וזה מאוד מאוד חשוב, כי זה נותן לילד איזשהו כיוון. יכול להיות שעוד אלף פעם החליף את דעתו אחר כך. אהלן, בוקר טוב יפה. אבל לפחות, את רוצה כיסא, את רוצה מה את רוצה? אולי תעיף את התיק שלך בבקשה ונשמע שם יחד? יופי, תודה. אני אמצא לכם לשים את זה מתחת לרגליים, אני אראה לכם הרבה יותר נוח. מניסיון. כמה? האלו? אז בקיצור, השאלה הזאת היא מאוד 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 חשובה, כי מה שאני רואה למה שקורה בארץ, אוקיי, בית הספר, בסדר, אחר כך צבא, ואחר כך יוצאים מהצבא, מה אני אעשה כשאני אהיה גדול? אבא, אתה בן 21-22, אתה מה זה גדול כבר? חבל על הזמן, כבר אין יותר לאן לגדול. מה אני אעשה כשאני אהיה גדול? והוא לא שם. המערכת השמה שלא חינכה את הילדים מההתחלה, לחשוב מי אתה רוצה להיות שתהיה גדול. עכשיו, זה לא רק לא מכניס ילדים, המחשבה הזאת לא מכניסה ילדים לאיזושהי מסגרת, להפך, היא מרחיבה להם. כי הם כל הזמן כאילו מודדים על עצמם את הבגד הזה ואת הבגד הזה ואת המקצוע הזה ואת המקצוע הזה, ומתעניינים. וההורים החכמים והמורים החכמים תומכים. נגיד, אתה רוצה להיות... אתה למשל, אתה רוצה להיות רופא? אוקיי, מה אתה יודע על כך? מה אתה יודע? תספר. תעשה עבודת מחקר. ובוא נלמד מה זה. בוא נלך, בוא נזמין איזשהו מישהו שהוא רופא שייתן הצעות. אצלנו זה היה, אבל היה מאוד חשוב. אם ילד סתם נגיד מיתר לדוגמה, לא יודע, דווקא הקטנים אמרו מאוד ברור, זה בטוח שזה עוד ישתנה, אבל גור הודיע שהוא רוצה להיות אסטרונאוט, אמרנו לו מעולה. הוא כבר תתחיל להתאמן. ואיתה שאמר שהוא רוצה להיות שחקן קולנוע. אמרנו מתאים לך. אז אתם אמרתם לא נכון. לא נכון. אתה רוצה להיות אסטרונאוט, בוא נראה מה אסטרונאוט צריך לדעת. חוץ מלהתאמן, מה הוא צריך לדעת? אז תשבו, תקחו אותו לפלנטריום, מצבי כוכבים. אז תראו לו, יש מלא סרטים מצוירים לילדים קטנים. זה ראיתי לו ביוטיוב, זה כן עשיתי. כל מיני. וזה אמר שהוא רוצה להיות שחקן קולנוע מצוין, תלמד שפות. נכון, תלמד שפות, תלמד המון טקסטים בעל פה, תלמד שירה, בלי שירה זה לא הולך. נכון. בטח. תלמד לפקור שהוא צריך. אלוף, הוא... שלא צריך. ואז בשנייה הוא מפסיק, אמר לו טוב זה כבר יש לו, זה הוא יודע להפעיל בשנייה. אבל מיתר? מיתר יותר מדי, אני אגיד לך, הבעיה של מיתר שיותר די מוכשר, זה בעיה שרוב האנשים מוכשרים. כן, ברגע שיש הרבה כישרונות והכל בא ככה בקלות, אז צריך לחפש לו משימות קשות שיעניינו אותו. אני באמת לא יודע, אני שואלת אותו, ואחרי כל מה שדיברת איתנו, אז גם ניסינו לחפש איתו ביחד משהו חוץ מבית ספר שיעניין אותו. לא נתפס על כלום, כאילו, לא. תראי, למשל, מה שבטוח מעניין אותו, ואפרופו זה בכלל מעניין את רוב הילדים בעידן שלנו שהם איכשהו חושבים, מעניין אותם את
אקולוגיה ושפלנטה תהיה בריאה. יש להם הרבה מודעות לזה. המון מודעות לזה. אז אני חושבת שלצרף אותו לפרויקטים האלו, למישהו שכבר עובד עם הפרויקט הזה, למצוא איזשהו אדם שעוסק בכימיה אורגנית ואקולוגיה, כל מיני דברים כאלה. לא כזה, אבל הוא בחוג סיירות שהמון פרויקטים שלהם הם בקטע אקולוגיה. בשבילו זה לא מספיק. הוא צריך מישהו, כן, עומד לזה, אבל לא מספיק. בשבילו זה לא מספיק, כי אוקיי, במה הוא יעבוד? אז פרויקטים. אבל מה הוא רוצה כשהוא יגדל? מה הוא יעשה? הוא צריך לראות איש מקצוע שעושה משהו. הוא רוצה? להטיס מטוסים דרך המחשב, זה מה שהוא רוצה. זה מה שהוא רוצה. יש אנשים שעושים את זה. נכון, זה מה שהוא עושה. קודם כל זה אפשרי. אני יודעת שזה אפשרי. כן. אבל... הוא צריך לראות קדמה, כי בגיל כזה, בגיל 13, 12, 11, כל ילד צריך דוגמה. ודוגמה לא יכולה להיות בתוך הבית, צריכה להיות מחוץ לבית. עדיף. ולמשל, עכשיו אני גיליתי לעצמי סרט שנקרא אבטאר, אבל לא הסרט הקולנוע, הסרט מצויר. זה נקרא, זה סדרה. הילדים שלי חולים על זה. אני שמתי קישור שהוא מסביר איך לעשות ניקוי צ'קרות. נכון. זה סדרה מדהימה, הילדים שלי זה מה שהם רואים. יש אבטאר ויש אבטאר קורה. נכון. זה מדהים, ילדים שלי זה... אז זה באמת סדרה נהדרת, אבל שימו לב מה קורה שם. לכל אחד מהם יש מורה. נכון. וזה מאוד מאוד חשוב. הורים זה הורים, זה בסדר, אבל לכל אחד מהם יש מורה. ומאוד מאוד חשוב למצוא לילד בגיל התבגרות מורה, לעזור לו למצוא מורה. זה את הירוק של הטיבות שעושה פרויקטים. מורה לגינה, זה טוב. יכול להיות טוב. מורה דרך. את יכולה... לא, לא, מורה לחיים. כדמות. מורה נגיד לגיטרה, הוא יכול להיות חלק ממשהו כזה? כן, אם מורה באופיו... תראה. יש שם למשל קטע נהדר שמורה לאומנות, איזה נקרא, לא, לא, לא סתם, החרבות, קרב חרבות, מלמד, יש לי זה שם. מלמד אחד מילדים שם, ואחר כך הילד הזה מגלה לו שבעצם הוא לא מהשבט של אנשי אש, אלא מהשבט של האויבים, מהשבט של אנשי מים. והמורה אומר, אני ידעתי את זה, אבל מה שעניין אותי, עניין אותי שהאומנות שלי יעבור למישהו שהוא מוכשר. לא עניין אותי מלשבת אתה. כי האומנות של משהו, לא משנה מה, אם זה אומנות לחימה, או אם זה כימיה, או אם זה גיטרה, או אם זה פיסול, או אם זה מתמטיקה, זה עדיין אומנות למישהו שהוא המורה, שהוא מומחה. וזה... אין לזה גבולות, זה צריך לעבור הלאה, ומורה באמיתי, הוא מחפש למי לתת, אבל הוא מחפש גם דרך. ומראה לילד את הדרך איך ללכת. זה מה שחשוב. טוב, בסדר, באתי, אני אחפש לא מלמוד, דווקא אקולוגיה. כן, דברי שם עם הצוות הירוק, דברי עם האנשים. שמישהו מהם יפנה אליו, תשמע, בוא, אם אתה מתעניין, בוא נלך קצת קדימה. זה אפשרי. הדמויות שם לא היה, אבל בסדר, צריך לבדוק את זה. אוקיי, אז אנחנו חוזרות בחזרה לשיעור, אנחנו התחלנו ממספר 7 של צרכנות. הגענו לאקולוגיה. הגענו לאקולוגיה, שזה קשור בזה, אני גם אגיד לכם למה. כי בן אדם שעוסק במקצוע שהוא אוהב ונהנה ממנו, הוא רגוע מבחינה כלכלית, הוא יודע שיהיה לו. כי גם מה שחינכו אותי לפחות, שחשוב שיהיה ידע, אבל חשוב שגם איזשהו מקצוע בידיים. כי נגיד, אם את נודדת ממדינה למדינה, עד שאת תלמדי שפה, ייקח זמן. למשל, אם אתה איש מכירות במקצוע שלך, אתה לא תוכל למכור בכל מקום עד שאתה לומד שפה, מן הסתם. אבל אם יש לך ידע, איזשהו מקצוע בידיים, אתה ספר, אתה צבאי, אתה בנאי, אתה מעשה, משהו. בכל מקום בעולם. בכל מקום בעולם, אפשר לדבר, רק לעשות, בכל מקום בעולם. וזה גם מאוד חשוב. אז ברגע שמחנכים ילדים, חשוב מאוד לפתח לא רק את זה, אלא גם את זה, שהם ידעו לתקן, שהם ידעו לצבוע, שהם ידעו לבנות.
מה שצריך שהם ידעו לעשות, לספר, לעשות מקיאז' ומשהו, מייקאפ, משהו. מאוד מאוד חשוב. ואז באדם כזה הוא בטוח מבחינה כלכלי שהוא יסתדר. אולי יהיה לו יותר קשה, פחות קשה, אבל הוא יסתדר. זה נתן המון המון ביטחון. ודווקא אלו שהם לא יודעים מה, מה הם יהיו, מה הם יעשו כשהם גדולים, חוץ מזה שהם כל הזמן בברוך כספי, הם גם בלחץ תמידי בנושא הזה. אז אני אומרת, אוקיי, אתה חי לך כמו עפיפון, אז תחיה באמת כמו עפיפון, אז תקווה שזה יגיע אליך איכשהו הניירות האלו, ותשמח. אבל לא, זה לא עובד ככה, לרוב. זה קשה, זה קשה. אני חושבת שזה הרבה יותר עמוק, כי אצלי הפחד עם הבית, של איך שגדלתי עם כסף ואין ומפחיד, ובסך הכל הבן זוג שלי הוא בדיוק הפוך, אז הוא מצליח לעזור לי להתאזן. אבל עדיין יש תקופה טובה והכל בסדר, אני כאילו מפחדת על מה אני עוד חייבת שם, זה משהו בתפיסה מאוד מאוד עמוק של הפחד של ההורים שעבר אליי. את לא פוחדת על הכסף. את פוחדת מה יגידו עלייך אם את תשארי חייבת. כל הפחדים שלכם צומחים מאותו מקום. מה יגידו עליי? האם אני אהיה מספיק עמדה טובה? זה האשמה, זה הפיתה. כן, האם אני עמדה מספיק טובה? אוקיי, אז בואו נקרא את מה שכתוב שם במספר 7. עכשיו, מסומן שם בדף רק אזור ש... כן, אני גם רוצה אבל... אין בעיה. הפיתה תתעוררו. כן. יש את התעוררות פיתאית. זה לא שחם, שאי נעימות. כן, כן, חמים לך. נגיד לך, לך, כן. אז את רוצה לסלוח? כן. שרני, סליחה. לא לשבת שם. לא צריך לבקש סליחה, הכל בסדר. לא, זה עבר לי. לא, תתחברי עם חלק פיתאי שלך, ואז יהיה לך נעים. אין לי מזגן. וגם שיש לה שליש, שני שליש, את יכולה לשחק ביניהם. אוקיי, אז חשוב מאוד, שם בתמונה מסומן רק גב התחתון. זה מגיע גם לעצם הזנב. אוקיי, אז ביחד עם הסקום המשולש? כן. עובד שם? תתעורר. לא, פשוט העניין עם המנוח. שם דפים בפנים. דפים בפנים. אוקיי? טוב. אז מי מוכן להקריא? רכישת אילו מוצרים גורמת לך לתחושת נחת הגדולה ביותר. תיזכר לפרטי פרטים בחנות החביבה עליך, אשר בה אתה יכול לרכוש את המוצרים המוצרים עליך. תטייל בחנות ותבחר כל מה שאתה זקוק לו, או שתזדקק בעתיד. כל מה שמוצא חן בעיניך הוא פשוט בא לך שיהיה לך. תהנה מהתהליך, תבחר, תתבונן, אין להלימנו. כאשר תסיים, תיגש לקופה. אתה עומד לשלם. הכנס את ידך לכיס או לתיק, משש את הארנק, תרגיש כמה הוא עבה, כבד. הארנק שלך פשוט מלא בכסף, הוא מתפוצץ. זאת הרגשה מאוד נעימה ומשמחת. עוד שנייה ואתה מוציא אותו ומשלם בכיף, בקלות ובלב שלם. ועכשיו תחזור על האישור. מה שיש לי מספיק לי, מה שאין לי... צריך לתקן. אם בעתיד, יספיק לי. מה שאין לי אני לא צריך, חייך. נכון. אוקיי, עכשיו, מה הסיפור פה, מה הקטע פה? זה בדיוק הנושא שאנחנו דיברנו עליו, שהפוך מצרכנות שמחנכים אותנו. למה אני כל הזמן מוטרד? אני לא מוטרד שעכשיו אין לי מה לאכול, כי כשאין לי מה לאכול, אני פשוט פועל שיהיה לי. זה פחד בנושא הכלכלי. זה לא חוסר, כי בדרך כלל אנשים שהם במחסור, אין להם זמן לכאבי גב. הם פועלים, הם עובדים, והם רוכשים, והם יודעים מה הם עושים.
אבל אנשים שפוחדים שלא יהיה להם מספיק, הם נמצאים לא פה, הם נמצאים בעתיד. וזה מה שחוסם את הצ'קרת שורש. אפרופו, בניקוי הצ'קרות, הצ'קרה הראשונה זה פחד. זוכרת? אולי בכלל עכשיו אנחנו נשים את הקטע הזה, יש אותו באינטרנט של הצ'קרות ורגש. זה ממש מדהים, נכון? או שאני אשלח לכם בלינק. עכשיו אם אני אגיד לילדים שקרן אמרה שהסדרה הזאת היא טובה, זהו, עכשיו הם לא יוצאים מהסדרה, הם גם ככה חיים שם, זה מה שקרה לי, אני שלושה ימים לא יוצאתי מהסדרה, עד שהם לא סיימתי אותם. אני לא ישנתי בלילה, גם אני יושבת לראות אתם, זה סדרה, עוד דבר מדהים, עוד דבר מדהים שם בסדרה, יש שם שלוש דברים מדהימים. הדבר הראשון מדהים, שכביכול, הם מראים שם עולם של מלחמה, כי אנחנו חיים בעולם של מלחמה, והם מראים איך בן אדם שכן מנסה לעצור את האלימות, יכול להתנהג ללא אלימות. שזה בעצם האבטר. כן, כי מה ש... הדמות, כאילו, כן. זה... כי מה שקורה, כל החברה האלו שם, הם משתדלים בכמה שאפשר לא לפגוע. הם כל הבעיקר אבטר, הוא כל הזמן עובד בהגנה. ויותר מזה, הדברים שהוא מצליח איתם לפגוע, זה מה שהוא לא מקבל בעצמו. אז, ועדיין הוא כוח. וזה משהו מדהים. וגם כל הכוחות שם באים בעצם מטבע, זה כוח האש וכוח המים וכוח הזה. זה הדבר השני. כל הדברים האלה מבוססים באמת על ידע של המזרח, על כל העבודה עם ארבעת האלמנטים. והם מראים את התנוחות, והם מראים את הנשימות, והם מסבירים על הזרימת האנרגיה. הדבר מצוין, זה אמיתי. זה באמת ככה. זה ממש מדהים. הדבר השלישי, האינטראקציה בין הטינג'רס ובין הטינג'רס וההורים, זה פשוט נהדר. זה כל כך יפה שהם כל הזמן עוברים שם על כל מיני קטעים שבאמת קורים בין הילדים, ואיך לצאת משם יפה. ממש סרט חינוכי מדהים, מדהים. איזה מזל שזה מה שהם הכי אוהבים. זה בניקולודיון, יש את כל הפרקים. אבטר ואבטר קורה. לא, לא, אבל איך זה נקרא בעברית? אייר בנדר, משהו, באנגלית. תגידי ברוסית מדהים. כשפי אש. לא, לא, אוויר. יש כשפי אש, יש כשפי אוויר, יש כשפי אדמה, יש כשפי מים, יש כשפי... לא, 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 אולה, יש שם לסדרה הזאת. יש כשפי אש, יש כשפי... אבל יש את כל הסדרות האלה. לסדרה? זה השם של המסדרה, אולי. כי אם היא כותבת אבטר באינטרנט, אז היא מוצאת אבטר קולנוע. אז תהיה אבטר של ניקולודיאן. אז אבטר הזה, תכף אני אגיד עוד בדיוק איך זה נקרא. קשב האוויר. קשב האוויר האחרון. אבטר קשב האוויר האחרון. קשב, קשב. קשב האוויר האחרון. אה, זה פרק. לא, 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 זה לא פרק. זה שם... קשב האוויר. קשב האוויר האחרון. זה שם של כל הסדרה. של שלושת העונות. אבטר, כשף האוויר האחרון. באנגלית, אבטר, the last hour bender. אנחנו רואים את זה בעברית לנו. ואחר כך מתאמנים אחד על השני על הכוחות. יפה, מצוין. זה מצוין, זה מצוין. הגנת מים, הגנת אש, הם עושים כל מיני תנועות. הילדים שלי כבר מעולה זמן, אנחנו באבטרים. אוקיי. טוב, אז עם האמירה הזאת, ברור? יופי. עכשיו, מה חשוב פה? מכיוון שהשם הזה הוא נמצא על הגבול בין רק רגשי ורגשי ופיזיולוגי, פיזי, אז תמיד אני עושה גם וגם. אני קודם כל מטפלת בנושא הפיזי, 40%, שזה קל יותר ופשוט יותר לפתור את הבעיה, ואז
עובדים עם העניין הרגשי. לא, זה לא שם, זה שם. זה פה. זה שם? איפה? זה בטלפון. אוקיי. טוב? זה פשוט חמוד, אז אני לא טורחת לעשות את זה אסיימנט. זה מפריע, אני יכולה לחבות. אוקיי, לא, זה בסדר. טוב, אז הבנתם, את הדבר הזה משתמשים, את האמירה הזאת משתמשים, כשאתם כבר עשיתם טיפול פיזי, ובנוסף את הנושא הזה רגשי, ומסבירים לבן אדם, הרבה אנשים אומרים, אבל אני לא מודאג, זה בסדר, זה צריך להיות מודאג. אתה נהנה לדמיין שאתה קונה דברים? בבקשה. עכשיו, יש הרבה אנשים שאומרים שהם לא מודאגים, אבל אני לא אוהב לקנות שום דבר. נכון, מה אם אין? אז אני שואלת, ואם היית מרשה לעצמך להתפנק? לא שהם לא אוהבים לקנות שום דבר. אני שונאת חנויות. אבל אם אני הייתי מרשה לעצמי להתפנק, חנות ספרים וחנות כלי עבודה, כלי בניין, זה זה. אבל תכל'ס שאני אלך לחנויות לבדות, אין מצב. אבל אם הייתי מרשה להתפנק, כל אחד יש לו משהו שהוא אוהב. יש אנשים שאוהבים פיצ'פקס. הם מתביישים להגיד את זה. הם בחיים לא הלכו לקנות אותם, אבל הם עוברים ומסתכלים על כל מיני דלפקים. לא קנו את זה. אז כן, מה אתה תרשה לעצמך? אם אתה תרשה לעצמך להתפנק, מה, לאן תלך? מה תקנה? גברים לרוב אומרים, לא, אנחנו לא אוהבים לקנות שום דבר, מה אומרת, מה לגבי רכב? נו, רכב. זה לא קניות. כן, אז אני שולחת אותם לתצוגה של מכוניות. כן, בדיוק. לתצוגה, שמחירו מהם דגם, לבנות. הכי יוקרתי והכי... מה שבא לכם. כן, אוקיי, אוקיי. כן, כן, כן. תמיד זה ככה. כן, אישה. רגע, את יכולה להסביר את הרעיון? בעצם מגיעים למקום שאתה מאוד רוצה. כן, כן. הארנק מלא. ואז אתה, כמו שילד אחד קטן, לא? אמא, אני הבנתי, אם לחשוב על משהו טוב, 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 אפשר כבר לא לעשות את זה. זה כאילו נעשה. עכשיו, ממה בעינם סובל? הוא סובל מהפחד או להוציא כסף, או שיחסר לו למה שהוא רוצה. וכשהוא בדמיון שלו חווה את ההנאה, את הסיפוק מרכישת משהו שהוא רוצה, זה כבר ממלא אותו בנחת. זה הניגוד של המחשבה הזאת ש... אוי, לא יהיה לי, אין לי. והאמירה מחזקת את המחשבה הזאת. האמירה שכל מה שיש לי יספיק לי, תמיד יהיה לי, ומה שאין לי, אני לא צריך. זו אמירה שהיא מחזקת את החוויה. אוקיי? טוב. הלאה. יש שאלות בנושא הזה? מי מקריא? רומי. היא כותבת? עודף אנרגיה יצירתית לא ממומשת. חשוב לציין... זה מספר 8. איפה? כן. איפה? מספר 8 זה דבר מאוד מעניין. זה פה. פה, ממש פה. בהם זה של השירים הטובים? כן. זה דבר מאוד מאוד מעניין. סך הכל, זה כמו מדד לחץ. זה כמה אנרגיה יצירתית או מינית, שזו אותה אנרגיה, לא ממומשת, יש לכם בגוף. זאת אומרת, עד כמה אתם לא משתמשים ביכולות האמיתיים שלכם. זה נקודה מאוד מעניינת. כשלוחצים זה כואב? כשלוחצים זה כואב. כואב? כואב. אבל רגע, אם זה כאב שהוא להבדיל משהו שנתפס, כי הרבה פעמים אנשים היו בריצה. לא נתפס. הם יכולים לספר מפה את הדרך הדשה על הריצות? אני מבקשת... זה נקודה שיש לי בג'ינשין, שאני כל הזמן מיועדת. כן, כאילו, כשהשריר נגמר ומתחיל להגיד. פה. ממש באמצע. שמתחילה... זה פה, זה פה. אז מה, אני ממשת את עצמי כאילו? ממש, לא כואב לי כלום. אני לא מרגישה כואב.
זה משתק את הרגל הנקודה הזאת. אבל למה לא קורה? לא באמת, לא קורה. כי את ממש את עצמך. גם מבחינה מינית, גם מבחינה העבודה. בציור זה נראה כאילו למטה בסוף שלו. רוצה להרחיב? תסתכלי רגע. רוצה ללמד את הדבר הזה? זה במקום. זה פה. זה פה. זה פה. אוקיי, אז באמצע השריר. באמצע השריר. כן. איפשהו כאילו... כן. אנחנו בודקים את זה על ידי לחיצה. כן, לוחצים. תפוס לך? רגע, שורף. למידה. אבל כאילו, שבן אדם בא ומתלונן שכואב לו השוק. לא, הוא לא צריך להתלונן. איך זה נגיד לשם? למה מטפלים שם בעצם? אני מכירה את הנקודה. סליחה. אוקיי, הייתה שאלה, שאלה נכונה. בן אדם בא ומתלונן שכואב לו השוק. קודם כל אנחנו זוכרים על 40% מכני. ובודקים, אולי מן הסתם הוא בריצות והנעליים על הפנים או צריך מדרסים וכל מיני דברים, זה יכול לקרות. אבל יחד עם זה אנחנו בודקים על שני רגליים. אם זה כואב, מסיבה רגשית, זה בשני רגליים אותו דבר. זה ממש מדד כזה, זה משהו מאוד מעניין. ואז אני שואלת בן אדם, תכף נקריא מה כתוב שם, אבל אני תמיד שואלת בן אדם ככה. אומרת לו, לא שואלת, אומרת לו. אומרת לו, תחשוב על משהו שבשבילך העשייה, התהליך הזה, זה תהליך יצירה, אל תגיד לי מה זה, פשוט תחשוב. ואז אני נותנת לו לבחור. אני אומרת לו, שזה יכול להיות עבודה בגינה או בישול, זה יכול להיות סקס, או ציור, זה יכול להיות אפילו העבודה שלך במקום שלך, אם אתה מרגיש שזה בשבילך תהליך עבודה, תהליך יצירה. אני תמיד בדברים האלה שאני אומרת לו לבחור, אני תמיד משלבת שם סקס, כי אנשים לא כן, הם לא משייכים את זה לשם. זהו. ואז אני אומרת לבן אדם, אוקיי, עכשיו תעצום עיניים, פשוט תזכר באיזשהו פעם שעשית את משהו שאתה בחרת, עסקת ביצירה הזו, ממש תחווה את זה. מקום איפה שזה היה, ריחות, צלילים, קולות מן הסתם, כן. כל התחושה, אבל מה שהכי חשוב, לא רק תהנה מתהליך, אלא תזכר ברגע הזה שהצלחת בזה מאוד. שהסוף היה וואו, איזה כיף, איזה גדול אני, כמה הצלחתי, הוא פשוט וואו, איזה הנאה, מדהים. ממש תחווה את זה. וכשבן אדם חי את זה, אני נוגעת בשיא הכוח באותן נקודות. אין כאב, אתם יכולות לנסות. מנסתם. אפשר לעשות את זה בעצם עם ילדים, כי זאת המחשה שנראה לי מלמדת בן אדם כן ללכת וליזום את הדברים שהוא רוצה לעשות. בטח, בטח. אז עם ילדים זה בעצם ציור, בנייה של משהו, כן, כן, כן. זה כמו שיש ציור, מסתובב באינטרנט, ציור של זוג ערום מתנשק, אבל ילדים רואים שם 9 דולפינים. מכירים את הציור הזה? לא, לא. אני חייבת להראות לכם, זה דבר מדהים. אז זה רק שנייה. מה שמור שהוא יצא ביצירותיות זה אותו שורש? כן. לא, מה, כשחושבים על זה ככה, פתאום נופל האסימון שכאילו, וואלה, זה בא משם. יצר ביצירותיות. בעברית השורש זה לא כמו שיצרנו, זה יצרנו, זה קצת מורכב השורשים. מורכב? כן, בעברית זה מורכב יותר. ברוסית זה יותר פשוט שורשה. את זוכרת שאני יותר פשוט משהו בשפה? לא, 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 במומשת. אצלי? לא, לא, במומשת, במילה ממומשת. איפה יש פה דולפין? זה גדול באישה. חככה. השחורים זה דולפינים. השחורים זה דולפינים. וואו. רגע, אני לא צריכה לראות את דולפינים. את לא רואה את השחורים? נכון, השחורים זה דולפינים. תסתכלי על הכתבים השחורים. אה, נכון. 1, 2, 3, 4, 5. לא בנידיים. זה לא. בכל מקום, אני פה. את רואה גם, כאילו, הפות זה גם הזנב של הדולפינים. נכון. כל זה דולפינים.
אז מה, ילדים? מה נכתוב? לא, הם רואים רק דולפינים. אנחנו רואים רק את הסט. תשע דולפינים. תשע דולפינים ככה? איזה גיל? אני אשלח לכם לינק. אני אשלח לכם לינק. אני אשלח לכם לינק. הבת שלי בת 11, אומנם תמימה, אבל הבת שלי בת 11. אז אם ככה, הבת שלי בת 8 בטוח. תגידי שלא, כל אחד ישלוח, יכתוב את המייל שלו, תקבלו לי. אז הבת שלי גם בת 8 בטוח. תנסו, סתם מסתכל. כל הילדים. איזה מגניב. מייל שלך. אוקיי, טוב. אז הנושא הזה זה מדד ממש מצוין. וזה פשוט מדהים שעושים למשל שעצור, ועוברים שם בן אדם, מרגיש של הכבד של הזה. כן, ממש. אז אני מבקשת לדמיין את זה, והכאב נעלם שם. ואז בן אדם מבין באמת עד כמה הוא חוסך מעצמו את ההתבטאות שלו. אפשר גם לדמיין משהו דמיוני, גם משהו שקרה באמת? לא. צריך לדמיין, כן, משהו שבאמת קרה. עכשיו, עוד פעם, לא בהכרח סקס. את יכולה להיזכר באיזשהו טיפול הכי מוצלח שעשית והרגשת את עצמך, וואו, גם נהנית מאוד תוך כדי, וגם בסוף, שראית בן אדם מתיישר והלך, וואו. מה שחשוב, זה, הכל עובד על אותו עיקרון, ש... אם לחשוב על משהו טוב, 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 אפשר... את רשמת את המייל שלך? זהו, אם לחשוב על משהו טוב, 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 אפשר כבר לא לעשות את זה. זה אומר זה. אוקיי? רגע, אז לאו דווקא בן אדם בא ואומר שכואב לו. לא, לא, ממש טוב. פשוט בתוך האינטואיציה את מרגישה שזה קשור לביטוי וליצירתיות, ואפשר לבדוק את זה. כן, ממש ככה. חוץ מזה שכן באים אנשים עם כאבים ברגליים. יש דבר כזה. אז זה אחד הדברים שאפשר כאילו... כן. אני אתייחס. תקשיבו, המזגן נראה לי קצת ירדה מאוד. אני... לא, הוא עובד במזגן. אני יכולה להעביר אותה על משהו שיהיה לגמרי קר. לא, שלא יהיה לגמרי קר, שפשוט יעבוד קבוע, כי אני יכולה להעביר אותה. עכשיו יעבוד קבוע. אוקיי. טוב. זה מהר רמת הגולן תאורים. יש. הלאה? אז אם זה הבנתם? יופי. לא כתבנו, אבל שום דבר בשמונה. בשמונה, מה שתכתבו, שכשאתם מציעים לבן אדם את דמיון, לשלב את הנושא של הסקס גם שם. ואז אתם יכולים להסביר, לא, רשום שם מה זה, אבל את לא יושבת עם אדם בקורת. כשאת באינטראקציה עם בן אדם... אני מציצה. טוב, אז את מציצה, בסדר. אני מציצה בדפים חופשי. בסדר, אין בעיה. אז בקיצור, מה שחשוב אחר כך להסביר לבן אדם מה זה. אחרי שעשינו את התהליך כן. והוא אמר את זה, כן. להסביר לו ש... להסביר לו מה זה ולמה זה שם. עכשיו, לא סתם זה נמצא לנו ברגליים. כי כשבן אדם לא מממש את היכולות שלו, למשל ברוסית יש כזה משפט, נזרווייתי טלנטי в земле. עכשיו, זה בא מתורה. טלנט זה כסף. כן, בתקופה הרומאית, טלנט של כסף, כסף כמטל, כחומר. אז טלנט של כסף זה היה יחידת מדד לכסף, אבל לא כסף כחומר. כמו שאומרים ליטר. כן, כמו שהיה ליטר. אז טלנט של כסף, משם באה מילה טלנט, ובאיפשהו שם בתורה כתוב שאל תחביאו את הכסף שלכם, את הטלנטים שלכם באדמה. תוציאו את זה ותשתמשו בזה. כאילו, תקנו משהו, תבנו משהו, שזה יגדל, שזה יתרבה. ואנחנו מבינים טלנט כמו כישרונות.
ותחביר את הכישרון. כן, אז זה ממש אותו דבר. ברגע שזה שם באדמה, ואתה לא משתמש בזה, זה חותך לך את הצמיחה, את ההמשך של הצמיחה. וואי, איזה מגיע. דברים מתחברים מאוד יפה. שפה זה דבר מדהים, כל שפה זה דבר מדהים, כי בתוך כל שפה יש את המסרים שקשורים לבריאות, לחינוך, לחיי מין, להכל. וזה בכל מיני אמירות מאוד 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 יפה. אוקיי, הלאה. איפה נקודה בגוף? בראש. תשע? בתוך. זה זה. זה השרירים של הלסת. פה. כל הפס הזה. פה. סביר להניח שלרובכם זה כואב. זה כאבי ראש נגיד שפה, נכון? ברקות כאלה, כאבי ראש ברקות. לא, זה לא יש לכאבי ראש ברקות. זה כשאתם, כשמאדם מתלונן, אתם גם רואים בפנים של כל הזמן מתוח ולחוץ, או שכשאתם עושות מסאז' ואתם עוברות פה, ואתם מרגישות שהאזור הזה, פה בלסת כאן, מאוד כואב, ויש שם חשה לנשים והם חשה לגברים. זה לא נכון, זה לא פחד להפסיד הזדמנות. מה שכתוב שם זה לא נכון, תתקנו בבקשה. זה אי יכולת לשחרר דברים מעבר. אני לא יודעת אם זה הגיע לפחד לאבד הזדמנות, אני אבדוק מה זה ברוסית פה, אבל זה לא פחד לאבד הזדמנות, פחד משמעית. אז אולי יש טעות במספרים, תראי מה ש... רגע, רגע, אני בודקת. איזה מספר זה תשע, נכון? שחרור דברים מעבר במספר. לא, אין דבר. אין דבר. גם לא יכול. היא יכולת לשחרר דברים מעבר? כן. תכף. לא רק בעבר, לשחרר דברים בכלל. תכף אני אסביר למה אני מתכוונת. שנייה, אני אבדוק מה כתוב פה ברוסית. פעם אמרו לי שזה דברים שרצינו להגיד, ולמה אמרו לא, זה לא שם. אה, זה לא הזדמנות. אנשים שכאילו סוגרים... זה לא הזדמנות. ברוסית כתוב, סטרחת פוסטית סיטואציה. משהו שקורה כרגע, או משהו שאתה מאוד קשור לזה, ולא מצליח להשתחרר לזה, או משהו שקורה כרגע, ואתה לא צריך את זה, אתה צריך לשחרר את זה, אבל אתה ממש נועל בשיניים, מה שנקרא, אתה ברוסית. קודם כל, אני חושבת שסיטואציה מבינים גם בעברית, נכון? אתם יודעים מה זה סיטואציה? סיטואציה, מקרה. סיטואציה, מקרה. אז זה פחד לשחרר מקרה. זה גם לא מדויק. זה גם לא מדויק. בואו אני אתן לכם דוגמה, ואתם תבינו על מה מדובר. למשל, לאדם יודע, שבמקום עבודה שלו איפה שהוא נמצא כרגע, יש לו תחרות. והתחרות הזאת לוקחת לו המון עצבים, המון כוחות, והציעו לו כבר לעבור למקום אחר. אבל הוא מחזיק בשיניים את המקום שלו פה, הוא נלחם בציפורניים בשביל לו לעזוב את זה, או מכבוד שלו, או מאגו שלו, או מפחד שאולי שם יהיה עוד יותר גרוע, ופה היא לפחות יודע משהו. אז זה איזשהו מצב, זה איזשהו מצב שדורש כבר שחרור בהמשך הלאה, ואנחנו לא מוכנים לשחרר את המצב הזה, להשתחרר מהמצב הזה. זה יכול להיות כל מיני מצבים שהרבה פעמים אנחנו כאילו חיים על חשבון טראומות ודברים שקרו לנו ומפחדים לשחרר אותם, זה יכול להיות גם זה? זה
הטראומה שקרו לנו זה לרוב הלבונות ופחדים. זה לא, זה למשל... זה למשל שאם הייתם מתקשרים ביום שישי, יש טיפול בחמש, ויש טיפול זה, ואני לא אספיק, ואני אבחר את זה, ובסוף לא עושה שום טיפול. במקום להגיד, יאללה, אני משחרר אותה, אני אקח רק אחד, לא צריך את שניהם, מספיק לי זה, ולהמשיך הלאה. גם את זה נמצא שם, נכון, גם את זה נמצא שם. אני אגיד לך מה אני שואלת. כאילו, איך... כי אני נגיד כן עשיתי בהתחלה שהכרנו הרבה פעמים אותי, ודעתי באמת כל הכאבי ראש זודים שהיו לי, והייתי סובלת מזה המון, נעלמו. אבל אני דווקא נגיד, הייתי מאשימה המון דברים שקורים לי בעבר שלי, וזה לא שהיה לי אילבון על זה, זה נכון, גם זה נכון. זאת אומרת, טוב, בגלל שעשיתי זה וזה וזה, אז לא בגלל שעשו לי, עשו לי זה אילבון, בגלל שעשיתי, זה נכון, עשיתי, זה נכון, לא עשו לי, אף אחד לא עשה לי, אני עשיתי דברים כאלו וכאלו, בגלל זה עכשיו יש לי כאבים פה, ויש לי ורידים שם, ויש לי זה, ויש לי זה. נכון, את כועסת על עצמך? זה גם אי יכולת, לא, זה לא כעס, זה משהו אחר. זה לא כעס, זה כאילו כעוץ. זה כאילו הייתי מתארצת את עצמי. בגלל זה לא מתקדמת, כי את תקועה בזה. בדיוק. בדיוק. זה בדיוק זה. זה, נכון? אז אוקיי, אז זה מה שהתכוונתי. אז איך זה מתבטא? כאבי ראש, כאבים של פנים, זה תחושה של כל... נכון, זה תחושה של כל זה מאוד מאוד תפוס. כל השירים הפנים מאוד מתוחים כל הזמן. עכשיו... דוניאשה! איך קוראים לו? דונקן. אז לפעמים יש לי חצי פנים מצריגות באור, זה גם קשור לדבר. יכול להיות. בכל מצב תעשי, זה תמיד טוב. אוקיי, יש לי שאלה. חצי חד מהפנים. על זה ועל כל מה שאנחנו עוברים בעצם. נגיד פה אנחנו מדברים על תפיסה פה, ואנחנו מדברים על המחשה שדרך הנפש אני משחררת את התפיסה פה. אם אני עושה הרבה תרגילים לשחרר את הפנים, זה עוזר לשחרר את הנפש? לא. ברור. זה כאילו חד כיוון. היית רוצה. היית רוצה. בואי נגיד כך. יש עבודה עם הנפש דרך הגוף. יש שיטה מדהימה. נקרא מפתח של אלייב, אלייב זה גם אסיאתי אחד כזה מאוזבקיסטן שהוא פיתח את השיטה הזאת, שאתה מאפשר ביחד עם המוזיקה או לפעמים בלי מוזיקה רק על ידי נשמות, אתה מאפשר לגוף שלך להתחיל לזוז איך שהוא רוצה ואיך שבא לו. עצם זה שאתה בכלל מאפשר לעצמך לעשות דברים מטורפים שאתה לא היית עושה אף פעם, וגוף מוצא המון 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 אנרגיה, ואנשים נופלים על הרצפה, מתגלגלים, צועקים, עושים כל מיני דברים. בעצם המדיטציה של אושו, זה בערך לאותו כיוון. אין ספק, זה מאוד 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 עוזר. זה לא בדיוק מאפשר להבין מאיפה באו לך לחצים. זה מאפשר עכשיו להקל עליך, בתקווה שאתה לא תיכנס לשם עוד הפעם. אבל אם אתה לא יודע לאן נכנסת, וסתם שחררת, אז אתה תיכנס. אז זה ביחד, זה צריך לבוא ביחד. בדיוק. בגלל זה לפי דעתי, הדברים האלו של קרל עובדים הרבה יותר חזק, כי זה כבר משלב. כל מה שעשינו, מה שאני עשיתי וגם מה שאת עושה, זה מאוד דומה. עד היום, באמת היינו משחררים כל פעם, סתם נגיד, 4 שנים רברסינג, סבבה? שחררתי הרימה, אבל הם המשיכו לחזור. כי לא שיניתי את... בדיוק, לא שיניתי את התבנית. אז כמה שלא שחררתי, כל פעם אחרי סיישן הייתי מרגישה מופלא. תוך שבוע לא עשינו כלום, הכל היה חוזר. היום ששיניתי את הדפוס ושיניתי את הצורת חשיבה ושיניתי את הצורה כשאני מתייחסת בכלל לדברים שקורים לי, טפו, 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 לא שאני לא נופלת, אבל... תקראו את המחשש עצמה. אוקיי. תארי לעצמך, בוקר מוקדם, זריחה מעל הים. הים שקט, רגוע, כחול, ירוק. בשמיים הכחולים שתים עננים קטנים ורדרדים, משתקפים בים. את עומדת עם כפות הרגליים במים. המים שוטפים את כפות רגליך.
את עומדת ומחזיקה בידיים חופן מלא של פנינים ורודות. אין היום מחרוזת שלך, היא נקריאה. הסתכלי על העננים עשויים פנינה. השתקפויות הוורדודות מחליקות בהבזקים על פני המים הכחולים ירוקים. לרגלייך, המים שקופים לחלוטין. התכופפי. הביתי בהשתקפויות בצבע הפנינה שבמים. הסתכלי על הפנינים אשר בידייך. ארפי את אצבעותייך. הפנינים נופלות למים, כמו טיפות נוצצות, כמו כוכבים זהירים. זה כל כך יפה. גשם של כוכבים. חכי, אמרי לעצמך שוב. מאחר שהגיע, לשם חזר. חכי. נכון, עכשיו. מה לשם תלך? לשם תלך. אני יכולה לעשות את זה פיזית, יש לי איזה שתי שרשרות פנימים קרועות שבסקית כל... שחררי אותם לים, עכשיו ככה. יש שם גם את השני לגבר? כן, נקרא אותו גם. רגע, מיכל שהגיע לשם חזר? כן. אני אומרת מאיפה הגיע לשם הלך. זהו, אני אומרת בעברית מאן שהגיע לשם תלך. ככה אני אומרת את זה בעברית, כי באמת תרגמתי את זה לרוסית וככה זה יצא לי. ברוסית שם בעבר. את לא פשוט לא שלא. לא תלך, הלך. המחשה לגברים. תאר לעצמך בוקר מוקדם בהרים, אוויר צלול שקוף, על פני השמיים הכחולים שתים ענני נוצה כלילים. אתה עומד על סטלע, למטה מנצנץ עמק מושלג, עליו פזורים בתים קטנים, דרך מתפתלת. אתה עומד ומחזיק חופן של פלומה לבנה. רוח קלה מסננת קלות את אורתך, מלטפת את הצוואר. תסתכל בשמיים. קריסטל כחול המקושט במשיכות לבנות של עננים. עדים לבנים נפלטים מהרובות של בתים הקטנים בהם, וכשלרגליך ממריאים אל עלה. מרחב לבן, כחול, אוורירי ונושם. זה כל כך יפה. כמו בילדות, כאילו אתה שוב ילד שובר. תנשום עמוק, תתמלא כולך באוויר הערים הצנן, ובכל כוחותיך תנשוף על הנוצות שבידיך. תפתח את האצבעות, רוח קלה הרימה את הפלומה, והיא כמו ענן קטן, נסקה למעלה והתפזרה מעל העמק. חייך, אמור לעצמך. מאחר שהגיע, לשם חזר. חייך. אוקיי, okay, שימו לב. במחשה לנשים, יש לנו עננים ברודות, מים שנעשות גם ברודות כאלה מהשתקפות של העננים, ופנים ברודות. לגברים יש לנו את הצבע תכלת. כן, לבן ותכלת, וזה לא סתם, כי מבחינה אנרגטית הצבע הוא גם משפיע, הוא גם מאזן לנו או אין או יין. הוורוד הוא מחמם את האין שלנו, והכחול הוא מרגיע את היין שלו. אז הצבעים האלו גם חשובים. חוץ מלגבר אין פניני שרשראות, אז מחרוזות, אז יש את הפלומה. יש שאלה לגבי גברים בעיקר. כי מה שאני רואה, נגיד, בטיפולים שלי, שלגברים הרבה יותר קשה לדמיין. כי את חושבת שיהיה להם קשה? אני לא חושבת בכלל, אני אומרת להם לעשות. ואז אני ברוב המקרים, אני דווקא בכלל לא חושבת, נפגשת שם בהתנגדות. קשה לי, אני לא יכול לראות, אז אני אומרת ככה, אל תראה, תקשיב לכולי, זה הכל. אוקיי. יש את זה, ויש גם משהו שהכי קל, אני יודעת, מדמיון מודרך, שאומרים לאנשים, את שואלת אותו, בבית שלך, יש למשל מקרר, איזה צבע מקרר, הדלת, איזה צבע הדלת, אז איך ידעת את זה? אתה לא עכשיו עומד מול זה ורואה את זה. חשבת על זה. חשבת על זה. ואז זה מנטרל את ההתנגדות לדמיין. נכון, אבל הרבה גברים אומרים, אני יודע את זה. את מה? אני יודע איזה צבע. איזה צבע. אני יודע את זה. לא, זה מצוין, אני יודע את זה כבר מתאים לי, כי אז אני יכולה להגיד להם, סבבה, אז אם אתה יודע את זה, אתה גם יודע איך הבאומה שלך נראים. מן הסתם, אתה גם יודע את זה, אני לא יכול לדמיין אותך. פשוט צריך להסביר. בסדר. הוא לא חייב לראות. מספיק התכווננות. אז תחשב שאימא שלך שואלה. מספיק התכווננות.
לא, כי במקרה היה לי בשבת טיפול, והייתי צריכה לעשות שם 13 עלימה שחבל על הזמן, והוא אומר לי, אבל אני לא יכול, אני לא מתחבר לזה, אבל אני לא יכול לדמיין אותה. אני עושה סבבה, היא בחיים. אתה רואה אותה, אתה יודע איך אני אראה. אז יש שם כנראה איזשהו קושי גדול. יש שם קושי מאוד, מאוד גדול. אז צריך קודם כל לדבר. אחר כך לעשות את הדברים האלה. אחרי שדיברנו בערך שעתיים על זה. אוקיי. זה לא היה ישר תדעי. על זה. אז לשחרר דברים זה כמו לשחרר הרגל? גם. כאילו אני רגילה... גם. להרוס את המסיבה בסופו של דבר, זה הרגל. גם, גם. כשאתם עושים את האמירה הזאת, אפילו לא צריך לחקור לעומק מה בן אדם צריך לשחרר. מספיק, פה כואב, התת מודע שלו יודע שהוא נוער בשיניים או מוגזים בציפורניים משהו, מספיק שתת מודע יודע. כשעושים את זה, פשוט קל לו יותר לשחרר, הוא כבר ידע מה. וכשהוא כל הזמן חוזר על זה... זה עוזר להם אחר כך לשחרר? כן, אנשים מתחילים להשתנות. אני אומרת לך, דיבר? לא, לא. תגיעי או תיגע, כואב, תעשה או תעשי. שאלה, ילדים שחורקים שיניים, בעיקר בלילה, שאת הקטע הנוראי הזה, זה גם? או, עם הסיפור של חריקת שיניים, דווקא רופא שיניים, שנסתר למשהו עצוב ומעניין, שאני שברתי על זה את הראש, עד שאתמול פתאום הבנתי מאיפה זה בא. התחיל מזה שנפלה לי איזושהי סתימה, באתי אליו, כי ככה זה הכל בסדר, הוא מזמן. היה קטסטרופה, אבל מאז תזונה נכונה, המחשבה נכונה, והכל נכון, הכל בסדר. אבל סתימות ישנות. נפל סתימה, אומר, תשמי, את חורקת שיניים בצורה נוראית. אני אמרתי, תשמע, זה לא יכול להיות. אני לגמרי רגועה, אני לגמרי לא במתח, שום דבר לא מקובץ, אני הולכת לישון מאושרת, אני מתעוררת מאושרת, זה פשוט לא יכול להיות. אז הוא הסביר לי שעד 2009 זה באמת היה ככה, היה בערך 20% של האנשים שהם היו חורקים שיניים מהלחץ וזה ידוע. אבל 80% לא. אחרי 2009 משהו קרה, פרצה כמו מגיפה כזאת שאפילו ילדים קטנים וכולם, כל האנשים רגועים, רפואים, הכל סבבה, חורקים שיניים. והוא הראה לי עם מראה, באמת, יש סימנים על השיניים של חריקה. כאילו, את עושה את זה בלי לדעת, בלילה. זה בלילה, זה בלילה. וואי, איזה רופא טוב שהוא... יש לי רופא רוחניק. יש לי רופא מדהים. יש לי רופא רוחניק. הוא מצא לכולם, כן. אז בקיצור, נכון רופא טוב? כן. וגם לי היה את אותו סיפור. לא פחדת? וגם אני בערך מ-2009 חורקת שיניים. זהו, אז כולם בערך מ-2009, ואני שברתי את הראש. הוא אומר שהוא חושב שמוסיפים לנו משהו לאוכל, למים, לאנשהו. אבל אני שאלת אותו אם זה בכל העולם ככה. הוא אמר שהוא לא יודע לגבי מזרח, אבל במערב, באמריקה ובכל מקום זה ככה. כל הרופאים מדברים עכשיו על זה, ואפילו עכשיו כולם מתאימים סדלן, טרללה. ואני חשבתי מה זה יכול להיות, ואז עוד פעם, זה רק ההשערה שלי, אבל אני חושבת שזה בא כנראה מאיזשהו שינוי בתדר של פלאפונים. אני חושבת שזה זה, כי יש רק דבר אחד שהוא משפיע על כולנו. על כולנו. שזה לא אוכל. ואין להם להסתתר. היא אומרת, מוסיפי משהו, אבל אני שותה מים ממעיין, ואני אוכלת אגוזים ופירות. כאילו, אין, זה לא יכול להיות מאוכל. עשו איזה רשת פלאפונים חדשה. אז כנראה הם שינו משהו בתדר שם שלהם, וכנראה שזה השתלב איכשהו גם עם התדר של כדור הארץ שעולה, וזה מה שגורם. עכשיו, ולי זה מאוד מאוד מתחבר לכך שאנחנו לא מסוגלים לשחרר את הדפוסי התנהגות הישנים שלנו שבאו מקלי יוגה, מתקופה שהכל היה חומר. זה מאוד הגיוני. כי אנחנו כבר בעידן של סטי יוגה, בעידן הזהב שהכל רוח. וזה מה שאנחנו כל הזמן אומרים פה. קוראת לעידנים האלה? קלי יוגה וסטי יוגה.
זה יחסית, זה אף פעם לא זמן מוגדר. אבל זה אלפי שנים. זה לא יכול להיות אחרי שנתיים. זה יכול להימשך, כן, זה יכול להימשך מכמה אלפים שנים עד 10,000 שנים. קאלי יוגה הזאת נמשכה קרוב ל-12,000 שנים. אה, לא 6,000? לא, מאז ההיפוך של כדור הארץ, מאז שהיה מבול, זה הייתה התחלה. זה פשוט התחיל מאוד מאוד לאט בהדרגה. אז 6,000 האחרונים זה מהפיק ולמטה. הבנתי אותך. אוקיי? אז לי זה מאוד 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 מתקשר, שזה בכלל עניין של תדרים שהשתנו, וכנראה שזה קשור לסלולרי, וכנראה שזה קשור ליכולת שלנו לשחרר דפוסי התנהגות מעבר, ההבנה, ואם אנחנו מצליחים לשחרר את זה, אז זה גם נעשה קל יותר, אבל אני לא יודעת לאן לברוח מהקרינה הסלולרית, זה לא קיבלתי תשובה. זה קטע, כי אני רואה את זה אצל ילדים, וזה באמת מתחיל רק בערב, אני ממש רואה שאני נגיד מלבישה איתי תשחרר מקלחת, ובתוך כדי הוא מתחיל. ואם אני נכנסת לחדר שלהם בלילה, אני שומעת את זה. משניהם. עכשיו גם על מיתר אני, תקשיבי לזה. אני ישנה איתם, אני שבועיים מהחודש ישנה איתם. אז תשימי לב. ואצל מיתר אני גם יודעת שזה היה, שזה התחיל באיזשהו גיל, ואז אמרו לי, לפי רופאים, זה עודף חום. סבבה, עודף חום. לא יכול להיות שלכל הילדים יש עודף חום. כן, יכול להיות. אוקיי, אז בקיצור, אני לא כרגע יודעת בדיוק מה יש לעשות עם זה, חוץ מלפרנס את רופא שיניים, לקנות סד לילה, לשים בפה, אני לא יודעת. אבל אני חושבת, זה השערה שלי, שזה משהו קשור לתדרים, לתדרים של הפלאפונים. אם זה פתאום מ-2009, ופתאום לכל העולם. לכולם? לכל העולם? כן, אחוז מאוד גבוה. אומר שזה הגיע ל-90%. שאני גם הייתה לי תקופה שהייתי, בזמן שהייתי שותפת כלים, הייתי נועלת את הלסתות רק בזמן הזה. לא, זה ממש בלילה. ובמרופאת שיניים, שאלתי אותה, תגיד, יש לי סימנים של איזה חריקת שיניים? אז היא אמרה לי שלא, שגם מרופאת שיניים מאוד טובה. אמרה לי, לא, אז ממש לא מקרה הזה. אוקיי, טוב מאוד. אז את לא שם. אוקיי, הלאה. תשע, עשר. נו, קנית עכשיו איזה מכונת שטיפה? אני לא יודעת, דווקא שהייתי רוחצת כלים. הייתי מסיימת עם השטיפת כלים. לא, אין לי בעיה. כן, זה בעצם מוי כאן, אני אגיד. לא, אבל זה עבר לי, הפסק כלים. מדיח, מדיח, מדיח. קנית מדיח? לא, מה פתאום? קנית מדיח. אוקיי. טוב. אני מאוד אוהבת את המדיח. יש לנו ממש... הלאה, סליחה, אחר כך. הלאה. חוסר סיפוק במצב המשפחתי, תחושת בדידות. נכון, זה ברכיים. כן. עכשיו, קחו בחשבון. אם לבן אדם יש בעיה של מבנה של כף הרגל, והכל בסדר לו במשפחה, יחבו לו ברכיים. בזוגיות יותר נכון להגיד. לא במשפחה, בזוגיות. זה לא קשור לילדים. לא. יש ילדים שמתחילים. אז זה מה שאני מסבירה, עוד פעם, תקשיבו טוב. אם לבן אדם יש מבנה לא סטנדרטי של כף הרגל, יכול להיות הכל בסדר בזוגיות, אבל הוא יתרונן על הבעיות דרכיים, אוקיי? אם לבן אדם הכל בסדר עם מבנה של כף הרגל, אבל לא בסדר עם הנושא של זוגיות, או שאין ומאוד רוצים, או שיש ולא מתאים, אז הוא יתרונן על כאבי ברכיים, או לפחות ברך אחד. אם לבן אדם... בכל אזור הברך? כן, בכל אזור הברך. אם לבן אדם משהו לא בסדר עם כפות רגליים, והוא איכשהו שורד ומסתדר בתקופה שלא בסדר לו בנושא הזוגיות, המצב מחמיר. אוקיי? הבנת מה תקשר? אז... לא הבנתי. עוד פעם.
אם לבן אדם הכל בסדר בזוגיות, אבל יש בעיה של מבנה של כף הרגל, זה יחב. אם לבן אדם אין בעיה בכף הרגל, אבל יש בעיה בזוגיות, זה יחב. אם יש בעיה בכף הרגל, אבל הוא איכשהו שורד ורגיל כבר לכאב מינורי, בתקופה של בעיות בזוגיות, זה יחב. Okay? למשל, יש לי עכשיו מטופלת, שאני יודעת שהיו שם בעיות בזוגיות קשות, אבל הם חלפו, וכאבי ברכיים לא עברו. למה? כי היא מסתובבת עם מדרסים שכבר 5 שנים עליה ונשחקו לגמרי, אז אוקיי, טיפלנו במצב הרוחני, הכל בסדר, ואני שאלת את הדברת, אבל מתי החלפת מדרסים? מזמן, 5 שנים זה כבר הפך להיות נייר, לך תחליפי מדרסים. החליפי מדרסים, ירגיש הרבה יותר טוב. אז זה הסיפור. אז זה בעצם גם פה כאב שהוא כאן? כל הרבה. זה גם מאחורה? פה זה פחות, זה בעיקר זה. אוקיי, מה זה פה מאחורה? מאחור זה מכאן, זה עניין של עצם הזנה וזה מדרסים. אז ופה בעצם הזה? זה יכול להיות גם בגב. אוקיי. כתוב פה בסוגריים גם תחושת בדידות. נכון, בטח. מה זוגיות? כי למה צריך זוגיות? לא, כי יש בזוגיות כל מיני סוגים של בעיות. אוקיי, אבל... רגע, אז לשנות את זה לזוגיות? ברגע... מה? משפחה? זוגיות. זוגיות. תאר את עצמך עומד מול מראה ענקית בגודל של הקיר. אתה משתקף בה מכף רגל ועד ראש. תסתכל לעצמך בעיניים. תרגיש רוח ועדינות כלפי מי שמביט בך מאחורי הזכוכית. חייך אליו. אז תוסיפו גם שתראה את עצמך במצב הכי טוב שלך. לבוש יפה. אני אקח אותו לפה, אחרת אתה לא שלו. לא שם, אולי חפיץ. רק אוקיי. אוקיי? תרגיש רוח ועדינות כלפי מי שמביט בך מאחורי הזכוכית. חייך אליו, תיגש קרוב יותר למראה ותיגע עם קצות אצבעותיך וקצות אצבעותיו של ההשתקפות שלך. כאילו רעד קל עבר דרך הזכוכית ממנו אליך. עכשיו, חבר את כפות ידיך עם כפות ידיו. זה נעים. תצמד למראה. הלחי שלך נוגע בלחי של ההשתקפות. מתמזגים, הכתפיים, החזה, הברכיים. עכשיו בוא תנועה אחת וכאילו דרך הממברנה, תעבור דרך המראה. ממברנה. מה זה ממברנה? כן. תתמזג עם מי שמאחורי הזכוכית. תרגיש כיצד הוא חודר לתוכך ואתה לתוכו. זה אושר עילאי, אקסטזה. תרגיש ברוגע התמלאות ויחד עם זאת כלילות, כמו אחרי משגל. תתמסר להרגשה הזאת. חייך. זה ברור? כן, אין משפט. אין משפט. לא צריך משפט. זה פשוט בעצם, אם אתה בודד במערכת היחסים עם מישהו אחר, אז אתה יוצר איזשהו בועת אהבה עם עצמך בעצם. אתה לא יוצר. אם אתה שלם עם עצמך, אם שמאל שלך תואם לימין שלך, ימין שלך תואם לשמאל שלך, אתה שלם עם עצמך, אז גם זוגיות תגיע וגם בדידות לא יהיה. כי אתה יכול להרגיש בודד גם בתוך הזוגיות. זה בא מאי שלמות עם עצמך. כן, בדיוק בדרך כלל חשבתי על זה, על המקום הזה. אבל
אבל אם בן אדם חוזר הביתה, מה נגיד, במצב שלא טוב לו בזוגיות, לא ממשיך עם זוגיות, אז זה ממשיך הכאבים. נכון? נכון? אבל אם הוא עושה את המדיטציה הזאת, יהיה לו יותר קל לשחרר את הזוגיות הזאת. כי הפחד של הבדידות ייעלם. כן, הרבה פעמים אנחנו בזוגיות כי אנחנו מפחדים להיות לבד. כן. אנחנו מפחדים, רוצים מישהו שיאהב אותנו במקום שנאהב את עצמנו. שאנחנו מרחמים על הצד השני. במקום, כן. אחר כך את תספרי למה זה לאהוב את עצמי, אוקיי? נורא כאב לי פה, באתי פה עם חבר, היא הייתה עסוקה איתו, ותוך כדי שמה לב שכואב לי פה, איזה שבועיים כאב לי פה, בחיים לא היה לי דבר כזה. וגם התחיל לגדול לי פה, מין בלוטה כזאת, זה ממש מוזר. היא קלטה, כמובן, עשינו את זה בשנייה. לא שאני זוכרת את זה, אוקיי. אני זוכרת את זה, כאילו זה היה אתמול, זה היה פשוט מפחיד. עכשיו, היא אומרת לשים ככה וככה את היד, וזה ממלא את הכף יד, הגבעה הזאת. עשינו את הסשן הזה, ו... הרגשתי את זה לאט לאט פשוט נשאב פנימה וזה פשוט, זה היה פשוט שהייתי בשוק באותו יום הבנתי כמה המחשות האלה זה... לא, המחשות האלה זה מטרף זה היה, אני פשוט, זה היה פשוט שוק אז איך מרגישים? כואב, נגיד פה היא אמרה, אין שם שום דבר, לא שום דבר, אין פה הרי שריר, אין פה לא יותר ממה ש... לא, זה לא אור בכלל. אין שם כלום. זה אור ועצם. כן. אין שם כלום. אין פה מלכות. זה כמו המכה. אז זה לא אור מלכות. לא, כי עשו לי פה לחיצה. לא, זה לא אור מלכות. זה לא אור מלכות. אין שם משהו צריך לקרוא. כן? כן, כן. ויש שם, שימו לב, יש גם תחושה למי שכואב, כמו פירורים כאלה מתחת לאצבעות. כאילו יש שם... חול כזה, כאילו יש משהו דיפנטי. עכשיו, ההרחשה הזאת היא גם מלמדת, כאילו מאז, היה לפני שנתיים בערך, מאז לא חזר לי, כי ההרחשה הזאת מבהירה לך בדיוק איך את אמורה לחשוב על אנשים שאת סופגת מהם עלבונות, וזה לא חוזר. נכון. אחד מהשמעים. ממש יאללה. אבל זה קצת היה לי קשה, אני חייבת להודות, כי זה קשור הרבה לאבא שלי, כאילו לדמיין אותו תינוק ושאני זאת שנותנת לו. למה היה לך קשה? לא פשוט. למה? אני אגיד לך למה. כי את לא הצלחת להפריד בין דמות של האבא וילד קטן. כשהוא היה קטן הוא עוד לא היה אבא שלך. נכון. הוא פשוט כזה בבי. עתוק. אז זאת אומרת שגם תוך כדי עשייה את נשארת בכוונה להישאר בעלבון. כן, במחשבות. זהו. אז אם את מתכווננת להישאר בעלבון, אל תעשי את הפעולה הזאת. תישארי לך עם העלבונות שלך וזהו, ותהני לך, למה לא? כן. כשבן אדם אומר, כאילו, קשה לנשום, כאילו, כבד... זה כבד. לא סתם אומרים עלבונות כמו אבן על הלב. נכון, ברוסית לפחות אומרים ככה, זה אומרים ככה. זה שיבי כמו אבן עושה להומו. ולילדים אפשר לעשות גם את זה. בטח, עוד איך. ילדים בבית ספר, כשאלי לישור כאילו... אז כן, אני עושה את זה, לימדתי את הילדים שלי, התאומים שלי, לימדתי אותם. מה זה משתמשים בזה? והם אומרים שיש להם הרבה פחות עימותים בבית הספר. הרבה פחות. גם ילדים שלי עושים את זה ומאוד אוהבים את זה. מיתר לפעמים בא, הוא פשוט כבר יודע לזהות את זה, הוא בא אומר לי, אמא, תביא את הדפים, הוא פשוט לוקח את הדפים, הולך לחדר, עושה את זה לעצמו. ילדים עושים את זה בצורה מדהימה. ככה. הזמינו אותי עכשיו, אני בשם לא אגיד איפה זה, אבל הזמינו אותי עכשיו לאיזשהו בית הספר שהמנהלת שם החליטה לעשות בית הספר אחר, בית הספר של הארי פוטר. אז היא הזמינה אותי ללמד את המורים שכבר בקוצר רוח מחכים איך ללמד את הילדים מדיטציה.
וכל הבית הספר שלה מקושט במנדלות ובפרח החיים, ויש פינה של אש ושל מים ושל אדמה ושל רוח. חדר מורות נראה כמו איזשהו גן, כמו אגדה, עם כל הצמחים מטפסים. בקיצור, היא עושה פלאים שם. היא בעצמה ייצור מדהים לחלוטין, חוץ מזה שהיא יפה בצורה, אסור להיות כל כך יפה. היא כן חייזרית כזאת, היא לא מפלנטה שלנו. היא באה לפה עם משימת חיים לשנות את הבסיס שבו ילדים גודלים. זה הדבר הכי נכון בעולם. לתת את הרוח. את יודעת, זה קטע, הבת שלה 3 שנים מורה, הכי קשה בבית ספר, והיא סבלה נורא, ממש היה לה קשה איתה, היא הייתה קשוחה, וגם מכוערת, מה לעשות. והשנה היא חלק פה למורה, מורה צעירה, יפה כזאת, היא כבר יותר כיף לה. לילדים מאוד חשוב למראה. מאוד חשוב למראה. אוקיי, הלאה. בדרך אגב, על פי כל המחשות האלה, אתם יכולות להבין שכשאתם מסתכלות על האנשים, אתם כבר רואות על הגוף שלהם את האופי שלהם. נכון, אנשים רואים, איך את יודעת? כן, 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 כשמסתכלת בעיניים, אני כבר אומרת לו, היא רואה איפה תפוס לה, זה נראה, ואני כבר יודעת מי הוא. אז זה גם זה. כן, סך הכל האופי ש... לא, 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 זה עושה ככה, אני מרשם, הייתי הרבה ככה. אוקיי, הלאה. תיזכר אחד אחרי השני בכל האנשים שהתמונות עליהם אתה שומע. תמקד את תשומת לבך בכל אחד מהם, וכמו בקולנוע, כאשר הסרט מסתובב אחורה, תראה את הבן אדם הזה הופך להיות צעיר. הנה הוא בן 16, והנה מתבגר בן 13, הנה הוא ילד כבן 5, והנה תינוק. הוא לא גדול יותר מבן 30, הוא שוכב בלול, ארוז. תראה את האצבעות הזהירות עם הציפורניים הקטנטנות, עקבים ברודים כמו של בובה, כלומה על הראש כמו אפרוח ולגמרי לבד. אז עד כאן זה לגברים, ואז לנשים אנחנו ממשיכות... לא, גבר, לגבר מציעים לקחת אותו בידיים, כי תינוק ערום וקר לו והוא צועק מקור, לקחת אותו בידיים, להוריד מעיל, לעטוף אותו במעיל, להחזיק אותו, לחכות עד שהוא מתחמם, עד שטוב לו, נעים לו, עד שהוא נרגע, ולנשים לתת ציצה. ומי זה התינוק הזה בשבילו? כל מי שאני ליבה על אותו. יודעת, יודעת. מה זה, מה? בטח, הן משחקות, הן משחקות בזה, זה מובנה בו, בטבע של הילדה. לא, עכשיו, שם זה תרגום מרוסית. עכשיו, ברוסיה הזמנים, אנחנו מודדים קצת אחרת. מסיימים בית הספר בגיל 16-17, תם סומול וכולי. אז בארץ אני תמיד לוקחת את הגיל של צבא, 18-19, תראו אותו בצבא, גיל 18-19, תראו אותו בבר מצווה, בת מצווה, 12-13, תראו אותו בכיתה א', זה 6, 5, 6, 7, משהו כזה. ואז תראו אותו בגיל 3, שזה כביכול כבר הופך להיות בן אדם, כבר דעה שלו רצינית לדבר, ותראו אותו תינוק. 6, 7 ותינוק. 3? 3. ואחר כך תינוק. אפשר גם לקצר כאילו? לא. אי אפשר לקצר, חשוב מאוד לעשות כל התהליך, כי זה כמו שאת לא יכולה להפשיר בשר בשנייה. הוא מפשיר שכבות. אותו דבר כשאת נזכרת בבן אדם, זאת אומרת, תזכר בבן אדם הזה. כדי שזה באמת יהיה ולא סתם תינוק. כן, את נזכרת בבן אדם הזה, כמו שהיא עם האבא שלה. ואז לאט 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 לאט, יותר נעים לראות את נער מאשר של... מה זה? מי זה? אוי, שלום.